בסרטון הזה אני הולך לדבר על דבר שהוא מאוד מאוד חשוב לעסק שלנו. משהו שאתם כמעט ולא שומעים בשום מקום ובשום סוג של קריירה. ואתם הולכים לשמוע אנשים שישאלו אתכם, האם מצאתם את הלמה שלכם? מהו הלמה שלכם? למה אתם עושים את העסק שלכם באמת? בעבודה רגילה כשכיר, אתם עושים את מה שאתם אמורים לעשות. ואתם עושים את זה. ואם אתם לא עושים את זה, ייתנו לכם נזיפה או יפטרו אתכם. כאן זה אחרת. אנחנו הבוס של עצמנו. אף אחד לא יפטר אתכם, ובטח שאתם לא תפטרו את עצמכם. והדברים שאתם צריכים לעשות תלויים רק בכם. ואני אומר לאנשים כל הזמן, שבעסק הזה השעות גמישות, אבל הם לא אופציה. אתם עדיין חייבים לעשות את העבודה. והדבר הכי יפה בעסק שלנו, שאתם יכולים לעשות את מה שאתם רוצים, מתי שאתם רוצים. עכשיו, להרבה אנשים שמתחילים, הם לא כל כך הבינו על מה שאני הולך להגיד עכשיו. הדבר הכי גרוע בעסק שלנו, זה שאתם יכולים לעשות את מה שאתם רוצים, מתי שאתם רוצים. אני תמיד אומר שמה שקל לעשות בעסק שלנו, באותה מידה קל גם לא לעשות. אתם מבינים? כל מה שאתם צריכים לעשות, זה בסך הכל לראות את הקורסים, ללמוד, לעשות את מה שמראים שם, ולפעול כל יום. כל יום תעשו עוד פרסומים חדשים, תלמדו שיטות חדשות לשיווק, לפעמים תקבלו תוצאות גבוהות, ולפעמים תוצאות נמוכות, וזה בסדר גמור. אתם פשוט צריכים להמשיך לעשות. זאת לא עבודה קשה ולא עבודה מסובכת. וככל שתעשו את זה יותר, אתם צריכים גם להגיע למספרים גדולים יותר. אתם תשתפרו יותר. וכדי לעשות את זה אנחנו רוצים לדעת מה ההשראה שלכם. דל קרנגי, אחד הסופרים הכי משפיעים בהיסטוריה, כתב את הספר כיצד לרכוש ידידים והשפעה, מאוד מומלץ. כתב שמתעסקים עם בני אנוש, לא מתעסקים עם יצורים שפועלים מהיגיון, אלא פועלים מהרגש. העסק שלנו הוא עסק של רגשות. אנחנו עולים כל הזמן ויורדים כל הזמן. לפעמים אנחנו מתרגשים מאוד ולפעמים אנחנו מאוד מתוסכלים. והרבה פעמים קורה בעסק שלנו שאנשים מחליטים להפסיק לפרסם, לפעמים אנשים מתעצלים ללמוד דברים חדשים ולעשות את מה שצריך. אז אנחנו מנסים להבין מה הלמה שלכם. מה באמת מניע אתכם. אם יש לכם כבר עבודה שנותנת לכם את הדברים הנורמליים, נגיד גג מעל הראש, אוכל על השולחן, שתייה, מה עכשיו הלמה שלכם? מה מרגש אתכם? אני מכיר למשל חבר שעושה את מה שהוא צריך לעשות כדי שהוא יוכל לתת הרבה יותר לילדים שלו ולדאוג להם. מה הולך להניע אתכם לפעולה? מה יגרום לכם לקחת פעולה שאתם באמת לא מרגישים שאתם לוקחים פעולה? ואני אתן לכם עכשיו דוגמה. אותו בחור שרצה לתת יותר לילדים שלו, כשהוא הרגיש שהוא לא באמת עושה משהו לילדים שלו, הוא עדיין המשיך לעשות זאת בכל זאת. הרבה אנשים לא מרגישים שהם הולכים לחדר כושר, אז הם פשוט לא הולכים לחדר כושר. הרבה אנשים לא מרגישים, אז הם לא עושים את מה שהם לא מרגישים. והנה המפתח להצלחה בכל הקשור לחיים. אם תעשו רק את מה שאתם צריכים לעשות, כשאתם מרגישים שאתם עושים את זה, אתם לא באמת תגיעו להצלחה. אתם חייבים שיהיה בתוככם איזה משהו. בספר חשוב והתעשר של נפוליאון היל, גם ספר מאוד מומלץ, הוא דיבר על זה. מה הרצון הכי רותח שיש לך? לחלק מכם אין מושג מה זה. יכול להיות שמעולם גם לא שאלו אתכם אף פעם מה הלמה שלכם. אני רוצה שתבינו שאם אין לכם למה עד סוף הסרטון ושום דבר לא קפץ לכם במחשבה ואתם עדיין במחשבה של להביא כמה לידים ולהרוויח עוד 500 שקל, לפעמים אנשים מפתחים את הלמה שלהם לזמן מה. אצלי למשל, הלמה לא היה כל כך מפותח בהתחלה. אני כולה רציתי שלא יהיה לי בוס מעל הראש ושלא יהיה מישהו שייתן לי פקודות כל היום. ויש אנשים, כמו הבחור שהזכרתי מקודם, שרצה לעזור לילדים שלו, וזה משהו שהוא הרבה הרבה יותר חזק. לחלק מכם לא יהיה למה חזק, או משהו שממש ממש ירגש אתכם. וכאן אתם צריכים לשאול את עצמכם שאלה כזאת. מה הדבר שבאמת יגרום לכם להתרגש, לקחת פעולה, ולעשות את מה שאתם צריכים לעשות, גם כשאתם לא מרגישים שאתם באמת עושים את זה. וככל שהדבר הזה באמת יניע אתכם, ויגרום לכם לתשוקה חזקה, משהו שאתם לחלוטין מתרגשים ממנו, אז אתם במצב מושלם. כי אז לא משנה איזו עבודה אתם עושים ביום יום.
יכול להיות שלא העבודה הכי כיפית בעולם, ויכול להיות שלא העבודה הכי מספקת. זה יהיה פרט שהוא כל כך שולי, בגלל שאתם מפוקסים על הפרס שאתם תקבלו, על הלמה שלכם. אז מה הלמה שלכם?